כי יש מדינה שיש בה עשירות גדול, שיש להם אוצרות גדולים. זאת אומרת, עכשיו הקבצן החרש מספר סיפור ומספר מי אמר בעצם שיש לו חיים טובים. אז הוא מספר, הוא אומר, יש איזו מדינה שיש בה עשירות גדולה. זאת אומרת, מדינה של עשירים מאוד גדולים, שיש להם אוצרות גדולים. איזה אוצרות גדולים? מה שנקרא אוצרות? כסף, הנאות, כל אחד מה שנקרא אצלו אוצרות. פעם אחת נתקבצו, והתחיל כל אחד להתפאר עם חיים טובים שלו, איך הוא חי חיים טובים. פעם אחת כל העשירים, מה שיש המגזין של פורבס, שמי האנשים העשירים ביותר בעולם, התחילו, התקבצו אחד עם השני, וכל אחד התחיל להתפאר, אמר איזה חיים טובים יש לי, איך הוא חי חיים טובים. ולכן סיפר כל אחד ואחד מסדר החיים טובים שלו. כל אחד ואחד התחיל לספר, אני יש לי חיים טובים, אני חי חיים טובים, יש לי יכטה, יש לי מטוס, יש לי זה, יש לי שם, כל אחד סיפר, אני יש לי מוזיקה, כל אחד סיפר מה שסיפר. וכן סיפר כל אחד ואחד מסדר החיים טובים שלו. ועניתי ואמרתי להם, ואז הקבצן החרש אומר, ואני אמרתי להם, ושימו לב, לכאורה, מה הקבצן החרש עשה שם בכלל? כאילו איך הוא הגיע? מה הסיכוי שיקחו קבצן חרש ושיכניסו אותו לתוך אספת האנשים העשירים ביותר בעולם? מה הסיכוי? ועניתי ואמרתי להם, הכוונה במובן התודעתי, במובן הרוחני, זה כאילו רבי נחמן אומר, אם הייתי מדבר איתם, זה מה שהייתי אומר להם, כי בפועל הם לא דיברו איתו. הבעל תפילה אומר, בסיפור על הבעל תפילה, עם מי דיבר הבעל תפילה? עם האנשים הכי עניים, לא עם האנשים הכי עשירים. מה הסיכוי שהאנשים העשירים ידברו בכלל עם הבעל תפילה, עם הקבצן? הוא קבצן, הוא קבצן חרש, הוא חרש בכלל, מה הוא מבין? הוא לא מבין לו ביזנס. ועניתי ואמרתי להם, הכוונה במובן הפנימי, זה מה שאמרתי להם. מה אמר להם? אמרתי להם, אני חי חיים טובים שהם טובים יותר מחיים טובים שלכם. הוא אומר ככה, אצלכם יש דבר כזה חיים טובים ורעים. עכשיו, קחו את החיים הכי טובים שלכם, אני חי חיים יותר טובים מהחיים הכי טובים שלכם. והראיה, זאת אומרת, ומי אמר, אז אומרים, או במי אמר באמת שאתה חי חיים יותר טובים? איך תוכיח? תוכיח. כי יש כאלה שהם נאיבים. הצדיק אומר להם, אני יש לי שעשועים, בעולם הבא, אומרים, מה אנחנו רוצים את השעשועים שלו? כן, אנשים נאיבים. כמו הדתיים שמפנטסים על הגן עדן, וזה חושבים ששם זה כל כך טוב. אבל מי אמר ששם זה בכלל טוב? אולי הגן עדן הזה זה בכלל מקום מאוד גרוע. אבל הם מאמינים, למה? כי מישהו אחד אמר שזה טוב. למרות שאף אחד לא היה שם, כן? זה לא שמישהו בא אחרי 3 שנים בגן עדן ואמר, אל תשאלו איזה טוב פה. זה... לגיהנום יש להם הרבה סיפורים כמה זה גרוע, כן? יש להם הרבה סיפורים. למרות שלא צריך סיפורים שגיהנום זה גרוע, גם פה זה גרוע, לא בגיהנום זה גרוע. כי החרשים חושבים שפה זה טוב. אבל מי ששומע, שומע שכל האנשים צועקים כל הזמן כמה רע להם. אבל לגבי גן עדן, מי היה בגן עדן הזה שיכול להגיד שזה טוב? עכשיו, אני במקרה אומר שזה לא טוב. למה זה לא טוב? כי גם שם יש חיסרון. גם בגן עדן, אתה תמיד חסר לך משהו. תמיד חסר לך, גם אם אתה נהנה מזיו השכינה, אתה מסתכל על השכינה שלך, אבל חסר לך משהו, למה חסר לך? כן, אמרתי, מסתכל על השכינה שלך, זה לא היה בטעות, שגידו בטעות, אמר, אז אתה מסתכל על השכינה, השכינה זה אותו דבר. אם אתה מסתכל על מישהו, על משהו, זה אומר שחסר לך, זה לא משנה ממה אתה נהנה. אם אתה נהנה להסתכל על משהו, זה אומר שאתה חובר חיסרון. זאת אומרת, שגם הגן עדן הזה הוא בכלל גיהנום. כי אם לא היה חסר לך שום דבר, אז איך אתה נהנה מזיו השכינה? איך? הרי לא חסר לך כלום, איך אתה יכול ליהנות ממשהו חיצוני? הרי לא חסר לך כלום. ולכן גם הגן עדן הוא גיהנום. עכשיו, העשירים האלה היו חכמים, לא היו נאיבים. כמו הדתיים נאיבים, מפנטזים על גן עדן ולא קודם שהגן עדן הזה גרוע בדיוק כמו העולם הזה. אז הם אמרו לו, הר, תוכיח. מי אמר? תוכיח שאצלך יותר טוב, תוכיח. והר ראיה, אז הוא אומר, הנה, נביא לכם ראיה. כי אם אתם חיים חיים טובים, אראה אם תוכלו להשיע את מדינה פלונית. מה זאת אומרת? הוא אומר, אנחנו שם נעשה בדיקה, בוא נראה לי מי שחיים יותר טובים. בוא נבדוק, אני אמר שאני חיים יותר טובים שלכם. בוא נראה, מי אמר, תוכיח. אז הוא אומר, בוא נראה. יש איזה מדינה מסוימת, ששם יש להם איזה בעיה, מה הבעיה שיש להם? שהם כולם בדיכאון וכו' וכו'. תכף רבי נחמן נסביר פה את הסיפור. ובוא נראה אם אתם יכולים לעזור להם. עכשיו, מה זה קשור? כוונה היא כזאת. איך בודקים למי שיותר כסף? בוא נראה, יש פה
מי יכול לעזור ליותר אנשים מבחינה כספית? זה סימן שיש לו יותר כסף. נכון? אם יש עכשיו, נגיד, יש תחרות, מי יש לו יותר כסף? איך אפשר לבדוק? בוא ניקח עכשיו פרויקטים. נראה מי יכול להשקיע ביותר פרויקטים. מי יכול למלא יותר חסרונות? זה אומר שיש לו חיים יותר טובים. זה כמו נגיד גנרטור. ככל שהגנרטור יותר חזק, כך הוא יכול לתת יותר תפוקה, להניע יותר דברים אחרים. כן, ככל שאתה חזק, אתה יכול יותר להניע. עכשיו, הוא אומר, אם יש לכם חיים טובים, בואו נראה אתכם עכשיו, עושים חיים טובים, גם למדינה הזאת שסובלת, שם גם יש שם החיים שלהם מאוד קשים, נראה אם אתם יכולים לעזור להם. ומה שהתברר פה בסיפור, שכל העשירים ביחד, כל העשירים, לא רק שהם לא הצליחו לעזור לאותה מדינה של, של אלה שרע להם, אלה שזאת גרם להם להיות רע. משל למה הדבר דומה? לשני אובייקטים, לשני עצמים, אחד חם ואחד קר. יש תחרות עכשיו, נגיד שיש תחרות של דברים חמים. איך אפשר לדעת מה יותר חם? בוא נצמיד אותם לקרח. ניקח את כל הדברים החמים האלה ונצמיד אותם לקרח. אבל בוא נראה מה יקרה. ככל שאתה פחות חם, אז לא רק שאתה לא תצליח להפשיר את הקרח, אלא שהקרח עוד יקפיא אותך. נכון? אבל אם אתה חם ממש, אז אתה תצליח להפשיר את הקרח ועדיין נשאר חם ואולי אפילו להתחמם עוד יותר. אתה גם תגרום לקרח להפשיר ואתה גם תגרום לו להתעדות. למה? כי אתה מאוד חם. אבל אם אתה לא מספיק חם, אם, אז זאת אומרת שאין לך מספיק אנרגיה, כי ברגע שאתה מקרב שני עצמים אחד לשני, אז יש את ההתפשטות של החום והקור. כן, החום מתפשט ואז יש את כל התהליכים שמתרחשים שם. אז כאילו יש את ההשתוות של הטמפרטורות. עכשיו, אם אתה לא מספיק חם, אם אתה לא מספיק חם, אז אתה עוד מושפע. זאת אומרת, אם אתה תקרב גוף שהוא לא מספיק חם לגוף שהוא ממש קר, אז הגוף החם יהפוך להיות קר. שזה מה שקרה לאותם עשירים, שהם בעצם התקרבו לאותה מדינה שהיה להם בעיות, ואז עוד קלקל את החיים הטובים שלהם. לעומת זאת, הקבצן החרש, הוא דווקא, עם החיים הטובים שלו, הצליח עם כזאת אנרגיה, להאיר שם את כל, את כל העיר הזאת. כמו שיש אבן טוב, מה שרבי נחמן אומר, בתורת צוהר תעשה לתבור, הוא אומר שיש אבן טוב, יש חלון, והוא אומר שכאשר אתה בבחינת חלון, אז אפשר להאיר דרכך. אבל כאשר אתה אבן טוב, אתה מאיר בעצמך. אז הקבצן אחרי שהיה אבן טובה, שהוא הסורס, הוא עצמו המקור של החום, הוא לא... כי אותם עשירים, החום עובר דרכם, הם לא המקור של החום. עכשיו, בגלל שהחום עובר דרכך, אז אם נביא קור, החום גם יכול לעבור דרכך, אבל אתה לא, במהות שלך, אבל אתה חום וקור, אתה לא אין לך, אתה לא רק חום. אבל אותו קבצן חרש, החיים שלו טובים במהותם, אז הוא במהות יכול להפוך את החיים שלך לטובים. ומי זאת המדינה הזאת? תכף נספר פה את הסיפור, אבל מי זאת המדינה הזאת? שאלה עם חיים רעים, מה הנמשל של הסיפור? הנמשל הוא די פשוט, זה מדובר כמובן על העולם שלנו, על המדינה שלנו, על כדור הארץ שלנו, על העולם שלנו. במדינה שלנו, בעולם שלנו, כולם סובלים מדיכאון. מדיכאון, דיכאונות, חרדות, פחדים, כולם מדוכדכים. רוב האנשים מדוכדכים, רוב האנשים יש להם דיכאון או חרדה כזו או אחרת, או חוסר מצב רוח, או עייפות נפשית, או רקנות קיומית, או כל אחד איך שירצה יגדיר את זה, כן? עכשיו, מי הם אותם אלה שחיים חיים טובים? כאילו מי הם? הם העשירים מצד אחד, והפסיכולוגים, היועצים, החכמים, החוכמולוגים, הרבנים, לא משנה, הם כאילו, המורים הרוחנים הם כאילו נחשבים שהם חיים חיים טובים. אבל מה המבחן לבדוק? אם יש לכם חיים טובים או לא, איך נבדוק את זה? נראה האם אתם יכולים להושיע את האנשים הכי מדוכאים בעולם. נראה האם אתם יכולים עם השכל שלכם לעזור לאנשים הכי חרדתיים בעולם, אנשים הכי מדוכאים בעולם, אנשים הכי שרע להם בעולם. כי אם אתה לא יכול לעזור להם, סימן שהחיים שלך לא מספיק טובים, כן? וזה בעצם פנייה לכל היועצים למיניהם בעולם, שזה בעצם כולל את כולם, כי כולם מייעצים כל הזמן, מייעצים לאחרים. גם הורה שמחנך את הילדים שלו, הוא יועץ, הוא מייעץ הילדים שלו. גם בן אדם שאומר לעצמו מה לעשות, זה גם נקרא יועץ. ורבי נחמן אומר, כל זמן שאין לאדם אמונה ושלמות שאין שלמות אחריה, אסור לו לקחת את המלוכה ואת ההנהגה. רבי נחמן אומר, תקשיב, כל זמן שלא הגעת לבזיקוך האמונה,
דהיינו, כל זמן שיש לך עדיין אמונות שלא צריך להאמין מה שרבי נחמן מבאר שם, דהיינו שלא השגת מה שיש מעל השכל, כן? כל מה שלא הגעת לתכלית הידיעה שלא נדע, אסור לך לקחת את המלוכה ואת ההנהגה. כי הוא אומר, אנשים חושבים, הוא אומר שמה, בתורה קרטליטה הוא אומר את זה, הוא אומר, אנשים חושבים שיש להם רחמנות על העולם, יש הרבה רבנים, או הרבה אנשים שאומרים, אני מרחם על אחרים, אני מרחם על הנשמה שלהם, רחמנות, רחמנות, הם תינוקות שנשבו, בוא נרחם עליהם, בוא נצילם את הנשמה, כן? ויש גם את המשוגעים האחרים. תראה, האנשים האלה להם על איכול, בוא נעשה איזה עמותה, נעזור להם לאכול, נרחם עליהם, וכו' וכו'. אנשים חושבים שהם רחמנים. רבי נחמן אומר, אתם לא רחמנים, אתם לא מבינים מה זה רחמנות, אתם לא מבינים שום דבר ממלכם ומסמוכים. אתם בכלל גאוותנים, שראה לכם בחיים. ובשביל האגו, בשביל הגאווה, בשביל לפרגן עצמכם לאגו, שעשיתם משהו טוב היום, אז אתם הולכים לעזור לאנשים אחרים. ואז בדמיון, אתה מרגיש יותר טוב. הנה, עזרתי לו, אני מרגיש יותר טוב. זאת אומרת, למה עזרת לו? בשבילך בכלל לא, לא בשביל שאתה רחמן, אתה בכלל לא מבין מה זה רחמנות. והפואנטה פה היא די פשוטה. כל זמן של האדם, שהשכל של האדם הוא לא מספיק גדול עד לרמה כזאת שהוא יכול עם השכל שלו לעזור לכל האנשים בעולם מכל סוגי הבעיות הקיימות שהיו קיימות ושיהיו קיימות ושאולי יהיו קיימות מכל הסוגים, מכל המילים. זאת אומרת, אם עכשיו היית פוגש את השטן, האם היית יכול לעזור לו? אם לא, אתה לא יכול לעזור לאף אחד, אפילו לא לעצמך. אם היית פוגש את החרדה עצמה, לא בן אדם חרדתי, היית פוגש את החרדה עצמה, את הרע בכבודו ובעצמו, את השורש של הרע, את המלאך המוות עצמו, היית פוגש אותו. האם היית יכול להחיות את המוות עצמו? האם היית יכול, בכוח שכלך, בכוח הבנתך, להפוך את הדבר הרע ביותר בעולם לדבר הטוב ביותר בעולם? רבי נחמן אמר, ומטה האלוהים בידי, שאני יכול להפוך מרע לטוב. רבי נחמן אמר, אני יש לי כוח שאני יכול לקחת את הדבר הרע ביותר בעולם, ולהפוך אותו לטוב ביותר בעולם. איך? איך הופכים על ידי מה שיש בשורש של הרע. מה יש בשורש של הרע? השכל של האחדות זה מה שיש בשורש של הרע. שם אתה הופך את הכל, הכל מתהפך לך בכלל לשיא הטוב. הרבה יותר טוב מטוב. וכל זמן שהאדם לא יכול להושיע את המדינה של ה... שיש להם שם את הבעיות, אתה באמת, החיים שלך עדיין רעים, כי עדיין בתוכך לא מספיק טוב לך. למה? כי האדם הוא עולם קטן, ובתוך האדם יש את כל הכוחות שיש בעולם. ואם היית מצליח להושיע את עצמך בשלמות, היית גם מסוגל להושיע אחרים בשלמות. ואם אתה לא מסוגל להושיע אחרים בשלמות, זאת אומרת שגם את עצמך לא הושעת בשלמות. זה כל הסיפור כולו, ולכן, כל הפסיכולוגים בעולם, כל זמן שהם לא מסוגלים לעזור ולהתמודד עם כל סוגי הבעיות הנפשיות שיש בעולם, מה הם צריכים לעשות? להתפטר. למה? כי הם לא ראויים להנהיג אחרים. אפילו את עצמם, החיים שלהם, הרבה אנשים אומרים לי, הלכתי לפסיכולוג, הפסיכולוג לא הצליח לעזור לי. ברור שהוא לא הצליח לעזור לך. ואפילו לעצמו הוא לא מצליח לעזור. איך אתה רוצה שהוא יעזור לך? אם לעצמו הוא לא מצליח לעזור. עכשיו, מה הם עושים? הם המציאו את, את כל התרופות האלה. אתה תיקח תרופה כזאת, תיקח תרופה כזאת נגד חרדה, נגד דיכאון. אבל למה זה נובע? כי אין להם פתרון. הם לא מבינים את הבעיה. ואם הם לא מבינים את הבעיה של הדיכאון, כל שכן שהם לא מבינים את הפתרון שלו, אז הוא אומר לך, תיקח כדורים. או נגיד בתי המשוגעים. בתי המשוגעים מלאים באנשים משוגעים. עכשיו, יש מלא אנשים שהם כאילו מבינים בנפש האדם, שהם אומרים מישהו, אתה משוגע, אתה נורמלי. מי החליט? אני אומר שכל הפסיכיאטרים הם עצמם משוגעים. מצד האמת, כולם משוגעים, כן? אבל כל הזמן שאתה לא מסוגל לקחת את המשוגע הגדול ביותר בעולם ולהפוך אותו לחכם הגדול ביותר בעולם, אתה עצמך משוגע. כי זה אומר שאתה לא מסוגל להכיל את השיגעון שלו, אתה לא מסוגל להפוך את השיגעון שלו לחוכמה. כי חכם אמיתי ויחכם מכל האדם, אפילו מהמשוגעים. כי כל הרופאים התייאשו מלרפא את בן המלך שהשתגע וחשב שתרנגול הודו. אבל החכם האמיתי אמר, מה הבעיה? אני עכשיו בתוך השיגעון שלו, אני אהפוך אותו, אחזיר אותו להיות בן מלך, אחזיר אותו להיות מלך אמיתי. זה בעצם חכם אמיתי, שהוא מסוגל לקחת את המשוגע הגדול ביותר ולהפוך אותו לחכם הגדול ביותר.